תראה, המאבק הזה הוא חלק ממאבק גלובלי, מכיוון שההתעוררות הזאת קיימת במעל 82 מדינות, והפגנות של אזרחים היו בשנה האחרונה במעל 1,000 ערים. השיטה הכלכלית החברתית הזאת היא אכן קיימת בכל המערב, ואותם נזקים שהיא גורמת שם, היא גורמת גם אצלנו. הכל נמצא בידיים של איזה אחוז אחד של החברה, אנחנו 99%. גם פה בישראל, גם במזרח התיכון וגם בכל העולם, אנחנו נשנה את השיטה הקפיטליסטית ונקים לעצמנו ממשלות שמיטיבות עם העם ועם רוב האנשים. אם לא ישתנה כל העולם, אז בטוח שאצלנו לא ישתנה. העולם שיצרנו אנחנו הוא עולם שפועל נגדנו, כי בסופו של דבר הוא מרכז את הכוח אצל קבוצה של אנשים שפועלים מתוך עמדנות למען עצמם, ושאר האנשים בעצם נהיו סוג של עבדים מודרניים. המציאות היא גלובלית היום, והמחאה צריכה להתחיל ממקום מקומי ולהיעזר במחאה הגלובלית. ההתעוררות של האנשים, הפעילות, הנוער, הדור הצעיר. קורה בעולם משהו דומה מאוד, אבל אנחנו נלחמים את המלחמה שלנו. יש לי ילדים, יש לי נכדים, מה? זה מה שאני משאירה להם אחרי מותי? מדינה כזאת? אני בוודאי אאבק עד היום האחרון.